חייבים להתעורר. זה לא דבר פשוט, היו כל כך הרבה אסונות. קוראים לנו להתחזק, להתחבר יותר לתורה הקדושה, להתקרב יותר להשם יתברך. אני זוכר בחיי מרן הקדושה זה אומר סצר, בשנותיו האחרונות כמה עוגת נפש היה לו, שאז מגפה של תמונות תועבה, אני יודע, בתחנות אוטובוסים או על אוטובוסים, כמה הוא נתן נפשו על הדבר. מה המלחמה? למה חייבים את זה? בשביל מה? מלחמה לקלקל את עם ישראל. אנחנו צריכים להיזהר, לא רק לא להיות קלקלים ממה שהם מקלקלים, לא להיות שפעים, לחשוב שזה דבר בר קיימא. כל יהודי שמור שפע רוחני. שבשפע הזה תלוי ההצלחה של האדם בעולם הזה ובעולם הבא. כוחות הרע רוצים לגנוב מהשפע הזה. איך יכולים כוחות הרע לגנוב מהשפע הזה? אלא אם הם מצליחים להכשיל את הבן אדם בעבירות או לעצור אותו מלעשות מצוות, אז על ידי זה הם עלולים לקבל כוח לגנוב מהשפע לאדם. ולכן אומר האריז"ל, נשים לב, המילה שפע והמילה פשע זה אותם האותיות בשינוי סדר. כיוון שכל המטרה של כוחות הרע להכשיל את הבן אדם זה לשנות את הסדר של השפע, שבמקום לעבור אליו יבוא אליהם. כעת היצר הרע שורשו במלאכים עליונים, והם יודעים, הם רואים בשמיים כמה גדול הכוח של הקדושה, ולכן הם מתעסקים בזה במיוחד. כמו שבעולם הזה איפה הגנבים הגדולים הולכים? הם הולכים אצל הבנקים הגדולים, בכספות הגדולות וכיוצא בזה, ולכן שם צריך שמירה במיוחד. גם הכוחות הרע, מה שהם במיוחד מנסים להכשיל את הבן אדם בעניין הקדושה רחמנא ליצלן, זה בגלל שהם יודעים מהשמיים כמה גדול הכוח של הקדושה, כמה גדול השפע שהאדם יכול לקבל על ידי הקדושה, ולכן על זה במיוחד הם שמים את הכוח.